שנת 2017 בבקשה. כמעט מאחורינו, והיום נמשיך בסדרת כתבות סיכום השנה שהייתה. הכתבה השנייה שלנו בסדרה תעסוק בשנה הקדושה באירועים מבית וחוץ באירופה. הנה הכתבה של עדי דניאל. שנה קדושה באירועים ותמורות עברה על אירופה. מצד אחד שינויים פוליטיים דרמטיים, ומצד שני איומי הטרור האסלאמי. ארגון הטרור דאעש ספג מפלות במזרח התיכון ובחר להעביר את זירת פעילותו בעיקר ליבשת אירופה. המדינה שספגה את מרב הפיגועים היא בריטניה. במנצ'סטר נהרגו 22 בני אדם בפיגוע ירי המוני שביצעו מחבלים של דאעש, ובלונדון 4 פיגועים ביעדים אסטרטגיים, במתחם הפרלמנט, סמוך לארמון בקינגהם ובגשר לונדון. הטרור האסלאמי לא פסח גם על ספרד. בסדרת לרמלה בברצלונה ביצעו מחבלים מצפון אפריקה פיגוע דריסה. הטרור היכה גם בשוודיה, בבלגיה, בצרפת, באוסטריה, בגרמניה וברוסיה. Let me make it clear today, never giving in to terror and never allowing the voices of hate and evil to drive us apart. שנת 2017 התאפיינה בתמורות פוליטיות דרמטיות בשורה של מדינות. מערכות הבחירות עמדו בסימן דעיכה של המפלגות המסורתיות. בבחירות בגרמניה ניצחה שוב הקנצלרית אנגלה מרקל, אולם לא הצליחה להשיג רוב שמאפשר לה להרכיב ממשלה. יכול להיות שגרמניה כבר מכינה עצמה לבחירות נוספות. Jetzt müssen wir trotzdem mit den Tatsachen umgehen. Und die Tatsache heißt, dass wir keine Sondierungsgespräche erfolgreich abschließen konnten. בבריטניה, תרזה מיי ניצחה את הבחירות, אך לא הצליחה להשיג את הרוב המיוחל. בצרפת, ניצח עמנואל מקרון בין ה-39 והפך לנשיא הצעיר ביותר בהיסטוריה של המדינה. גם באוסטריה, ניצח המועמד הצעיר ביותר, סבסטיאן קורץ בין ה-31 בלבד, והקים ממשלה עם מפלגת הימין הקיצוני בראשות היינץ קריסטיאן שטראכה. אבל המשבר הפוליטי החריף ביותר עובר על ספרד. תושבי קטלוניה הצביעו ברוב גדול על היפרדות מספרד והקמת מדינה עצמאית, מה שגרר עימותים אלימים ברחבי קטלוניה. ממשלת ספרד הגיבה בחריפות ודחתה את התוצאות. Violència, porres, bales de goma, agressions indiscriminades contra gent que pacíficament s'havia concentrat per protegir urnes, paperetes i col·legis electorals. Le pido a la Generalitat y a los partidos que la acompañan que cesen ya en esta irresponsabilidad. הנשיא פוג'דמון נאלץ לברוח לבלגיה. החודש שוב התקיימו בחירות לפרלמנט הקטלוני, ותושבי החבל העניקו רוב למפלגות תומכות ההיפרדות. למרות שחלק מהפרשנים חזו אחרת, אפקט הברקזיט שעבר על בריטניה לא השפיע על מדינות אחרות באיחוד האירופי. התחזיות על התחזקות סוחפת של הימין הקיצוני טרם התממשו במהלך השנה האחרונה. יבשת אירופה בשנה הבאה תאלץ עדיין להתמודד עם התמורות הפוליטיות, סוגיית הפליטים ובעיקר הטרור האסלאמי שמאיים על הביטחון האישי של תושביה.